המשחק אמנגס כבש את האינטרנט במהירות מדהימה. הוא נמצא בטופ 10 של המשחקים הנצפים ביותר בטוויץ' באופן קבוע, אז איך לא, היום נדבר על היציאה הקרובה של אמנגס 2. מה? מה? מה זאת אומרת לא יצא? אבל אני באמצע. אבל כבר התחלתי וזה משנה לי הכל. נו מה? אמנגס צבר פופולריות בחודש האחרון בעקבות סטרימרים ויוטיוברים שהתחילו לשחק בו, אבל הוא יצא בכלל בשנת 2018 כמשחק מובייל. שחקנים שנכנסו אליו לאחרונה קיבלו את ההודעה שהמפתחים עובדים על משחק ההמשך. ההודעה הופיעה בתוך המשחק וציינה שהם עוד לא החלו בעבודה על המשחק, אין עוד תאריך יציאה משוער או מחיר, וכאמור, אתמול יצאה הודעה שאמנגס 2 לא יצא. אבל לשמחתי, יש גם חדשות טובות. בפוסט שפורסם באתר של המפתחת, הצוות הסביר שהוא החליט להוסיף את כל התוכן שיועד לאמנגס 2 ישירות למשחק המקורי. ההחלטה המקורית לייצור משחק ההמשך הייתה בגלל שהקוד של אמנגס מיושן ולא מאפשר להוסיף שינויים רבים כל כך למשחק, ולכן הצוות הבין שליצור משחק חדש יהיה הדרך הקלה, אבל גם הארוכה יותר. אין ספק שמדובר בהחלטה שלא בהכרח התקבלה בשמחה אצל כולם, אחרי הכל זה אומר שהמשחק הכל כך פופולרי כבר עכשיו יכול לדאוך באותה מהירות שעלה עד שייצא משחק ההמשך, מה שיעשה אותו לא רלוונטי. לכן, המפתחים החליטו להכניס את היד עמוק לתוך הקוד של המשחק המקורי, גם אם זו הדרך הקשה יותר, פשוט כדי לא לפספס את הגל. עד לפני העלייה המטאורית של אמנגס, משחק חברתי אחר שלט באינטרנט ביד רמה. מדובר כמובן ב-Fall Guys, משחק שבו מתחרים נגד שחקנים אחרים במסלולי מכשולים משוגעים, במטרה להיות האחרון שנשאר על הזירה. Fall Guys נראה כהבטחה, אך כאמור, אמנגס הגיע משום מקום וכנראה ש-Fall Guys has been ejected. בפוסט הוסבר שהצוות מודע לשרתים הבעייתיים של המשחק ועובד קשה כדי לסדר את זה בהקדם. הצוות אף ציין שהוא מתכוון להוסיף מערכת חברים כדי שיהיה יותר קל לראות מי מחובר וליצור משחקים עם חברים קבועים. המשחק יקבל מפה חדשה לגמרי וכמובן עוד תוכן רב שעוד לא נחשף. אמנגס זמין לרכישה ב-18.5 שקלים בסטים וזמין להורדה בחינם באנדרואיד ו-iOS. אז מה אתם חושבים על אמנגס? כתבו לנו בתגובות. ואם גיימינג זה הקטע שלכם, לחצו על כפתור הסאב, תפעילו את הפעמון כדי לקבל עוד חדשות ברגע שהן עולות, ותנו לנו לייק אם אהבתם את הסרטון. חוץ מזה, אתם מוזמנים לקהילה של גיימרספק ברשתות החברתיות, לקבל עדכונים בזמן אמת, וכמובן לשמור איתנו קשר יומיומי. אני אצרף לכם את כל הלינקים למטה. עד כאן גיא, aka גיזר מגיימרספק. להתראות.